איי, טסלה, טסלה, זה כבר נהיה, אגב, זה כבר נהיה הפינה השבועית של טסלה. אין מה לעשות, מרוב שזה מעניין, ומרוב שיש פה את אילון מאסק, ופתאום כל הסיפור ושינויים וחדשות, אז כן, אנחנו מביאים פה עוד פעם רק את הנתונים של סטטיסטה, תמיד עם הנתונים המאמנים, גם דברים שעולים לערוץ, אחר כך תוכלו לראות ולהתרשם. אז אנחנו ראינו את טסלה שהמניה שלה ירדה ב-65% בשנת 2022, וב-37% רק בדצמבר. עכשיו שימו לב הדבר הבא, ביום שני בשבוע שעבר, טסלה דיווחה על מסירה של 405,278 מכוניות בשלושת החודשים האחרונים של 2022, מה שהביא צריך המסירות הכולל ל-1.31 מיליון. בסדר? בואו שני הנתונים מייצגים שיאים חדשים לטסלה, שניהם למדו בציפיות וול סטריט. אנליסטים ציפו למשהו כמו 420,000 מסירות ברבעון הרביעי, גידול מרשים של 40% במסירות השנתיות, לא עמד ביעד של טסלה עצמה. צמיחה של 50% בממוצע לאורך השנים. אתם כמובן יכולים לראות פה את הנתונים ואיך זה נראה, ולמרות היא הגעה ליעד, היקף של ייצור והספקה של טסלה בשנים האחרונות היה די מרשים. אוקיי, אילון מאסק חשף את דגם 3 ההמוני ב-2016, היו את ההזמנות המוקדמות, כולנו יודעים מה קרה אחר כך ב-2017, למרות שטסלה איבדה חלק מהמשיכה שלה, במיוחד מאז ההשתלטות של טוויטר וכל מה שנלווה לה, זאת אומרת, מאילון מאסק, היא הגדילה את כושר הייצור שלה פי כמה מאז 2017. עכשיו, זה כוח, יותר זה כוח, שאנחנו מדברים על חברה שיודעת להיצמד לתוכנית ולהיצמד למה שחשוב, גם שקשה או שיש תוכנית ממש מסודרת, אז זה מה שאתם תראו. זה מה שאתם תראו. כל זאת תוך כדי שהיא מצליחה לשמור על פער משמעותי משחקנים מרכזיים בתעשייה כמו טויוטה, פולקסווגן, ג'נרל מוטורס. 1.31 מיליון כלי רכב שמסרה טסלה בשנת 2022 הם רק 85,000 פחות מהמספר הכולל של מכוניות שהחברה סיפקה בין 2012 ל-2020. זה מטורף. בסדר? זה פשוט מטורף. הנה, ויש פה איזה גם דיווח שההשתלטות של אילון מאסק בטוויטר הפכה אותו לדמות מכתבת, וזה תדמית שפוגעת במותגים שקשורים אליו, כולל טסלה. וזה נכון, אני תמיד אמרתי את זה. בסדר, זה נכון, אלה דיווחים שיצאו ככה השבוע, מוזמנים לעקוב, אתם יכולים לראות פה את הגרף המטורף הזה, בסופו של דבר אנשים יכולים להגיד עד מחר טסלה וזה, כן, זה ייבחן בשנת 2023, זה נכון, זה אני מסכים, ואנחנו נראה את זה, אנחנו נמשיך לעקוב, אני לא הולך לדחוף פה בכוח טסלה, כאילו זה לא המטרה, אתם יודעים שאנחנו רואים פה על לינקדין ודברים חדשים וזה, רק שיש דברים שהם הולכים ביחד עם מיתוג, דברים שהולכים ביחד עם בתהליכים, בתכנון אסטרטגיה, אז אנחנו גם שם, יש לנו עוד כמה נושאים שאנחנו רוצים להספיק, על הנושא הבא.